מהר. אבל לא חזרת על ספרתיות, ואותו ששוחחתי עם איתור. מה קרה לך? אני שולט תקנות הכל, אין שום בעיה, חפיף. אבל לא עברת לחינוך מאינטרנט, זורקים מפרם בבניין, כמה זמן יושמו. יאללה, בוא, יהיה בסדר, לא צריך רגע. הנה המראיינים, נראים סימפטיים. שלום, נו, איך קוראים לזה? נראה מטומטם, שאין תוכנימות? זה שאלה. פעם, שבו היית חברים בקולטים ויצאת ממנו בכבוד, אני יודע ג'אווה, C++, דיפינור, חזור. אני סקרנית, עובד בצוות. אני הייתי ארכיטקט, ארכיבישוף וגם ארכיפלג. אני כותב ופותר באגים בו זמנית. סיפרת שאתה גם מבודד וגם ליסטרי. היה מצוין, מעניין מתי מקבלים בונוס. לא ככה, נו, תעשו את זה אחרת. זה הגרות, תנסו עוד פעם, בסדר, זה לא יסתדר טוב. רגע, עוד פעם. פינוקר קיבל תפקיד מנהל ורץ מאפשר לישיבת קבוצה ראשונה. פינוקר, חכה לי, כדאי לך. נו, תראי לי מה יש לה, תראי מה אתה מחביא, אני כולי עין. לא, אתה חייב לעצור ולראות, רק ככה. נו, ניסיון טוב, אני לא קונה את זה, אחרון הישיבה מביא עוגה. אוף, הבאתי ב5 פעמים הקודמות, לא פייר שיש לי רגליים פרות. נו, לי יש רגליים מעץ, אני לא מתלונן, בואי נכיר את הקבוצה החדשה שלנו. תראי, הנה כולם, בנוכחות מלאה. שלום, אני המנהל הקבוצה החדשה שלכם. תראה, הריאורג העשירי השנה הביאו רפסון. שלום, בשם הקבוצה אני רוצה להגיד לך איך אנחנו עולים לקבל את הפוקר. חברים, עכשיו אנחנו פותחים דף חדש בהיסטוריה של אינטל. פינוקר, הגזמת, אתה סך הכל אחראי צוות ניקיון. אנחנו נקצר את זמני הפיתוח פי 2, אנחנו נמצא את כל הבאגים עד בי-0 ונהפוך לזריזים ויעילים. אז אולי תארגן איזה גלידה זריז. כל הכבוד פינוקר, ולא האמנתי לך. בלה, את חושבת שהם יודעים שכתוב שמקצצים שתי ריקים? עם כתב חששות, גיורא מגיע לפי פליטה. פינוקר, חכה לי. לא יכול, אני חייב ללכת לענת, היא מחכה לי עם הסתיו. פינוקר, אבל למה אתה בחוץ? אני לא מצליח להזיז פה את האנשים, כולם רוצים HSD כדי לדבר איתם. פינוקר, אתה חייב לספר לנו לכל פרדקשן. איזה כל סטרדקשן, עוד מעט ימכרו את הספות מסאז' כדי להבין את הפלטפורמות. מתחנן רק שאני אשאר אותי שוב על הרעש במעבדה, לא. שלום, באתי להציג לכם היום את ה-TVH. שאל אותו, למה פלטפורמות קרות כמו פרארי? ראיתי עוד פעם כל סטרדקשן. תשמע, חבוב, בוא נעשה את זה קצר, מה עם הרעש במעבדה? כל הטכנאים כבר לא שומעים כלום. איזה רעש, זה ברור שהכל מענה עונים, זה לא אנחנו. פינוקר, תגיד כמה כסף חסכנו. אנחנו כל הזמן עושים קוסט רידקשן, וגם אנחנו ממש ארגון גמיש וזריז, וגם אנחנו... נראה לי שאנחנו הספות מסאז'. בלה, בואי מהר נתפוס סיבוב על הקורסאות מסאז' לפני שיעלו. פינוקיו מנהל הפרויקט הולך לישיבת סתיו. פינוקיו מנהל הפרויקט הולך לישיבת סתיו. פינוקיו מנהל הפרויקט הולך לישיבת סתיו. פינוקר, חכה לי. לא יכול בלה, אני מאחר, לישיבת סתיו. מהר. לא, אבל לא עמדנו בכל היעדים, חכה לי. אכלנו אותה, בקושי התחלנו את הפרויקט הדפוק הזה וכבר צריך למרוח תירוצים. הכל בגללך עם הקפה והוורקינג רומס והשירותים, יאללה איתך. שטויות, מה את לחוצה? יאללה בואי, יהיה בסדר, באמת מתאים להיות קפה.
הנה, תפסנו אותם רגועים על קפה, את רואה? נוכל למכור להם הכל. שלום, נו, איך קוראים לזה? שמע חבוב, בוא נעשה את זה קצר. תשאל מה קורה עם הברזלים. מה קורה עם הסטטוס? מה המצב שלכם אתם? מה עם הפרויקט? הסטטוס מצוין, 80-90%, אין שואו-סטופר, הכל סגור, הכל סגור. תגיד להם שאתה לא אשם בהקוחות, אין להם בגרוש מושג. אנחנו ממש מתקדמים, אנחנו בסוף הלייאאוט ואוטוטו טייפ-אאוט. הכפר כבר מחכה ובקונסטלציה הזאת, הכפר עובר קליברציה והכל... פינוקי, כל הכבוד, המשך כך, שבור רגל. יואו, הם קנו את זה, איזה עלו! איזה מזל, הם יגלו מה מצבנו, אז הם ישברו לי את המקלות.